פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת שמות שנת תשפ"א, מתחילים בסייעתא דשמיא את החומש השני, חומש הגלות והגאולה. החומש הזה בעצם בא לקיים את מה שנאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. התורה פותחת בסדרת ועבדום ועינו אותם, אומרת התורה וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם, ויבן הרי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. השלב הראשון היה עבודה קשה בפרך, חז"ל הקדושים אומרים עבודת האנשים לנשים, עבודת הנשים לאנשים, וזה עבודת פרך. דעה נוספת אומרים חז"ל בפרך, בפרח, כמה דעות שחז"ל מביאים בגמרא במסכת סוטה. השלב הבא היה מה שפרעה מצווה את המילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השנית פועה, והוא מצווה אותם. מה הציווי? בילדכן את העבריות וראיתם על האובניים, אם בנו ועמיתן אותו ואם באתי וחיה. ותראינה המילדות את האלוקים ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. הגזרה הייתה להרוג את הילדים עוד לפני שהם נולדים, עוד לפני שהם משמיעים קול בכי, כדי שלא יבואו בתלונות שהורגים אנשים, אז להרוג אותם, מה שנקרא, עדיין על האובניים. וכך הוא נתן להם גם סימן, מתי זה בן ומתי זה בת, ואמר להם להרוג אותם עוד לפני שהם ילדו. התוצאה הייתה לא ככה, התוצאה הייתה, כידוע לכולם, הם לא קיימו את דברי פרעה, ועד הרבה, כאשר בא פרעה והתלונן עליהם, אמרו לו המילדות, מה אתה רוצה? המילדות העבריות הן לא כמו המצריות, כי חיות הנה. הן יולדות מהר כמו חיות, הן לא צריכות מילדות, הן יולדות במהירות. ראיתי פעם באחד הספרים, באחד ספרי החסידות, הוא כותב שכדי לקיים את מה שאמרו שפרה ופועה, שאמרו כי חיות הנה, אז ראיתי באחד הספרים, הוא כותב, מה זה כי חיות הנה? אומר לכן, יש שמות של חיות בעם ישראל, אין שמות של בהמות. יש רק שמות של חיות, אריה, דוב, כל מיני שמות, זאב, יש הרבה שמות שהם שמות של חיות, לקיים מה שנאמר כי חיות הנה. אף אחד לא אומר שם של שור או פרה, רק שמות של חיות, הוא אומר לקיים מה שנאמר כי חיות הנה, לכן מופיע כמה וכמה שמות בדרך הזו. השלב הבא היה לא רק להרוג אותם על האובניים, ויצא פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היורה תשליכו וכל הבת תחיון. רש"י אומר כאן ויצב לכל עמו, הוא לא רק ציווה על העבריים, על היהודים, אלא לכל עמו. אומר רש"י אף עליהם גזר, הכוונה למצרים, והכוונה אומר רש"י יום שנולד משה אמרו לו הסתגניניו, היום נולד מושיען של ישראל, ואין אנו יודעים אם ממצרים אם מישראל. אומר הכלי יקר למה הם לא יודעים, אותו דבר כתוב במהר"ל, כיוון שמצד אחד היא נולדה אצל יוכבד, שהוא היה, היא הייתה יהודייה, אבל היא גדלה בבית, הוא גדל בבית של פרעה. אם הוא גדל בבית של פרעה, אז הם ראו כאן איזה מצב קצת מסובך. נולד אצל יהודייה וגדל אצל מצרית. אז לכן הם אמרו, הם לא יודעים אם ממצרים, אם מישראל. אבל דבר נוסף הם רואים, שסופו ללכות במים. לפיכך גזר אף על המצרים, שנאמר, כל הבן הילוד, היורה תשליכו. ולא נאמר הילוד לעברים, והם לא היו יודעים, אומר רש"י, שלא הכוונה שהוא ילקה על המים, שיזרקו אותו למים והוא יטבע, אלא הכוונה שסופו ללקוט על מי מריבו, כמו שנאמר בתורה, בספר במדבר, כאשר משה רבינו במקום לדבר אל הסלע, היכה על הסלע, נגזר למשה רבינו הגזרה הזאת. העניין הזה של כל הבן הילוד האור התשליכו, חז"ל דנים כמה זמן נמשכה הגזרה הזאת. כמה זמן הייתה גזרה, כל הבן הילוד היורה תשליכו?
אומר המדרש ילקוט שמעוני רמז קוף סמכי, אמרו החרטומים אל פרו, עתיד נער אחד להיוולד והוא יוציא את ישראל ממצרים. השיב פרו ואמר, השליחום ליאור, 3 שנים ו3/4 ישלחום ליאור. כמה זמן זה לקח? 3 שנים ו4 חודשים, עד שנולד משה. משנולד משה, אמר, הרי זה נולד. אמר, הואיל ונולד, מכאן ואילך אל תשליחו את הילדים ליאור, אלא תנו עליהם עול קשה, למרר עליהם חייהם, שנאמר, וימררו את חייהם. זה גם מסתדר, כידוע לכולם, ממדרש, שאהרון אמרם נתן שמות לילדים שלו על שם הצרות שהיה לעם ישראל. ברגע שהתחילו למערר להם את החיים, אז הוא קרא לבת שלו מרים, על שם וימררו את חייהם, הוא נתן את השם מרים. בכמה שנים מררו להם את החיים? 86 שנה, כידוע לכולם. ומתי שמרים יצא ממצרים, בת כמה היא הייתה? ב-86 שנה. אז זה מתאים, שהתחילו למערר להם את החיים, היא הייתה בת אז היא נולדה, ואז קראו את השם שלה מרים על שם וימררו את חייהם, והיא חיה במשך 80, והיא יצאה ממצרים ב-86 שנה. כרגע שהאהרון נולד, אז הייתה הגזרה, כל הבן הילוד היו רק תשליחו, אז הלכו לחפש כל אישה שהרתה, כדי לדעת מתי היא הרתה ולקחת את הילדים. אז ממילא הוא קרא לילד שלו אהרון על שם ההיריון. אז לכן אפשר להבין מה שאומר כאן המדרש, הגזרה הזאת להשליך את הילדים אל המים נמשכה כמה זמן? נמשכה 3 שנים ו1/3. זה מסתדר טוב מאוד, כי משה רבינו היה בן 80 ואהרון היה בן 83, אז זה מסתדר שמרגע שאהרון נולד התחילו הגזרות האלה לקחת את הילדים ולעקוב כל אישה מעוברת מה ילדה. כמה ילדים הושלחו לתוך המים? כאן יש כאן דבר מאוד מאוד מעניין. במדרש, בשיר השירים, אומר המדרש שהתינוקות שהושלחו ליאור באותם 3 שנים ו4 חודשים, אומר המדרש, 10,000 ילדים. זה הדעה הראשונה במדרש, לומדים את זה מהפסוק, רבבה כצמח השדה, מכאן שהשליחו 10,000 ילדים. רבי לוי אמר, 60 ריבו ילדים, 600,000 ילדים, השליחו בתוך היאור ב3 שנים. אז יש כאן מה שנקרא מחלוקת כותבית, אחד אומר 10,000 ואחד אומר 60 ריבו. זה פער שהוא מה שנקרא פער עצום בין אחד לשני. המעניין הוא שתוספות במסכת סוטה בדף י"ב אומר תוספות שרק ילד אחד הושלח בתוך היאור. ככה אומר תוספות. מי זה הילד? משה רבנו. ככה אומר תוספות, הוא הילד הראשון והאחרון שהושלח לתוך היאור. כך הוא אומר. בא הספר ענף יוסף ושואל, איך זה יכול להיות? אם רק הוא הושלח, אז למה היו צריכים להצפין אותו 3 ירחים? ממה היום פחדים? אם רק הוא הילד הראשון, מה צריכים להצפין אותו? הוא נשאר בצריך עיון, אבל זה מה שכתוב. אומרים חז"ל בפרקי דרב אלעזר בפרק מ"א, כל הילדים האלה שהושליחו המצרים ליאור לא מתו, כך אומר פרקי דרב אלעזר. אלא ליאור היה מפליט אותם למדבר מצרים, והיה הקדוש ברוך הוא מביא סלע בפי כל אחד ואחד, והסלע היה בפיו והיה מניקו. זהו שנאמר, ויניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. עד כאן הדברים, אומר המדרש, וכשבאו ישראל לים, הכירו וכילסו, שנאמר, זה כלי וענווהו. עד כאן הדברים שאומרים חז"ל סביב העניין הזה. הרעיון הזה לזרוק את הילדים למים בא בעקבות ישיבת קבינט ביטחוני אצל פארוי. הרי הוא בא ואמר, הנה בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה, בוא נראה, פן ירבה, ונוסף גם הוא על שוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. אז כינסו מסיבה כישיבת קבינט, מי היה חברים? אומרת הגמרא, סוטה י"א, 3 היו באותו עצה, בלעם, איוב ויתרו. אומרת הגמרא, בלעם שיעץ נהרג, איוב ששתק נידון בייסורים, יתרו שברח זכו מבני בניו שישבו בלשכת הגזית. כל אחד שקורא את הגמרא הזאת מיד שואל את עצמו, הרי הנהגת הקדוש ברוך הוא היא במידה כנגד מידה, למה זה שברח זכה שבניו ישבו בלשכת הגזית, וזה ששתק
קיבל איסורים. זה שנתן את העצה הרגו אותו, אני מבין, הוא נתן עצה להרוג, הרגו אותו. אבל למה הוא קיבל איסורים? מה מונח בזה? אז בא הגריז מבריסק ואומר דבר נפלא. הוא אומר, בדרך כלל בן אדם שכואב לו משהו צועק. צועק? איוב שתק, למה אתה שותק? בן אדם שנשפח עליו כוס מים חמים, מה הוא עושה? הוא מיד עוצה צעקה, נכון? למה אתה צועק? זה יעזור לך משהו שתצעק? תלך, תיקח משחה, נקראת, אני לא יודע, קוראים לזה, ברנצ'ילד, תשים לך משחה, וזה יעזור לך. מה אתה צועק? מה התשובה? כשכואב צועקים. אמר הרב מבריס, אתה שומע שהולכים להשמיד אומה שלמה, למה אתה לא צועק? מה תגיד? זה לא יעזור. למה? יש לך בילום ופרוי נגדך, אז יש כבר שניים מול אחד, אז מה עזור לך שתצועק? בין כל לא התקבל הדעה שלך, אתה דעת יחיד מול שתיים, בהצעה של רוב זה מתקבל. אבל מה זה משנה? כשנשפח עליך מים חמים, כן יעזור, לא יעזור, אתה צועק. אומר הגריד מדבריק, היות הם לא צעקו, אז זאת הסיבה שהוא נענש באיסורים. כשיש איסורים צועקים, נפלא ביותר. באה הגמרא, ורש"י מביא את הדברים, הווה נתחכמה לו. מה זה הווה נתחכמה לו? אני צריך לומר, הווה נתחכמה להם. אמר רב חמא בר חנינא, בואו ונתחכם למושיען של ישראל. יושבים בישיבת קבינט, ודנים איזה צרה להביא על עם ישראל כדי שהוא לא יוכל להחזיר. למה? כי הקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה. בוא נחפש משהו שהוא לא יכול להעניש. אמרו, במה נדונם? נדונם באש, כתיב כי הנה השם באש יבוא. הוא כתיב כי באש השם נשפט. נדונם בחרב, כתיבו בחרבו את כל בשר. כתוב שהקדוש ברוך הוא מעניש, אנחנו לא נוכל להתגבר עליו. מה הם נתנו עצה? בואו נדונם במים, שכבר נשבע הקדוש ברוך הוא שאינו מביא מבול לעולם, שנאמר כי מי נוח זאת לי, והם אינם יודעים שמה שהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא מביא מבול, הכוונה לא מביא מבול על כל העולם, אבל נקודתית על מקום אחד הוא מביא מבול. חוץ מזה הוא אמר שהוא לא מביא מבול, הוא לא מביא על האנשים מבול, אבל להביא את האנשים לתוך המים אין שום בעיה, שנאמר ומצרים נשים לקראתו. עד כאן הדברים. אז לכן הם חשבו לחפש עצה, והעצה היא לזרוק אותם למים. בא תפארת יונתן לרבי יונתן אייבשיץ ושואל שאלה, מה הייתה העצה לזרוק אותם למים? אז התשובה הפשוטה שכולם עונים, כיוון שהם ידעו שעתיד מושיען של ישראל ללקוט על המים, אז עדיף לזרוק אותו למים, שם הוא יקבל את העונש שלו. אומר רבי יונתן אייבשיץ, לא, כתוב בחז"ל שמצרים הייתה מרכז הכישופים של העולם, שבא מוישה רבינו וזרק את המטה שלו, הוא נהפך לנחש, אז פרעה צחק, אמר, הצחקת אותי. פה לזרוק מטה, להפוך לנחש, פה ילדים בקייטנת טרום חובה עושים את זה. בחובה זה כבר תרגילים יותר קשים. פה כל ילד יודע לקחת עיפרון, לזרוק על הרצפה, נהיה קוברה. זה לא, פה זה לא אטרקציה, מה אתה מראה? אפילו אשתי, הוא אמר, יודעת לעשות את זה. תן לה מערוך שעושה את הבצק, זורק את הרצפה, נהיה אנקונדה. פה לעשות מכל מטתי נחש, פה זה התרגיל מספר אחד בגני טרום חובה. פה מה אתה עושה צחוק? אתה מביא לנו נחשים? פה כולם יודעים לעשות את זה. נפלא ביותר. אומר רבי יונתן אייבשיץ, במצרים הייתה טכניקה. מספר את הגמרא במסכת סנהדרין בדף סמך זין, שזעירי הגיע למצרים, והוא רצה מה שנקרא לקחת קורקינט. קורקינט צריך לנסוע, לא? אז לא היה מה שיש היום, זה קורקינט שאתה מתחבר אליו. אם זה, אז הוא חגה חמור, נו, פיין, הוא רצה חמור כדי לנסוע במצרים. בקיצור, החמור הזה עצר לתדלוק, הלך לשתות משהו שלא התפגר לו, היה חם במצרים, שם לו דלי מים, ברגע שהחמור התחיל לשתות, נהיה מדף של שולחן. למה? במצרים ידעו להנדס בכישופים כל קרש של שולחן, להפוך אותו לחמור. אז עושים את זה בכישופים. אמרו לו, מה, לא בדקת את החמור? מי קונה חמור במצרים ולא בודק אותו במים? פה דבר ראשון, פה כל קרש נהיה חמור. פעם חשבתי, אולי בגלל זה, פעם היה מתחת לשולחן, היה כזה דבר, קוראו לזה חמורים, נכון? היה מתחת. חשבתי שזה בא ממצרים, מהרעיון הזה. נו, נפלא ביותר. אומרים ככה, אתה רואה מה עשית? למה לא בדקת את החמור? נפלא ביותר, עד כאן. אומר רבי יונתן אייבשיץ דבר נפלא. מצרים ידעו להפוך קרשים לחמורים. פרעה אמר, אולי היהודים הם גם מחשפים. אם היהודים הם מחשפים, הם ייקחו קרשים ויעשו מזה ילדים. כמו שאנחנו מחשפים קרשים, עושים מזה חמורים, הם ייקחו קרשים, יעשו מזה ילדים.
ואנחנו נחפש ילדים, יגידו, איפה הילד שנולד? הוא ייכנס לחדר שינה, ייקח שמה חתיכת מטטה, יחתוך אותו, יגיד מה שיגיד, ומוציא אותו תינוק מחוסה, אומר, בבקשה, קח אותו. וסתם כולו, אני לא הורג ילדים, אני הורג קרשים שכישפו אותם. אמר פרו, הדרך היחידה לבדוק אם זה קרש או זה ילד, זה רק במים. לכן אמר, כולם תזרקו אותם למים. מה יש במים? המים בודק. לכן ההצעה הייתה לזרוק אותם למים. כך אומר רב יונס הנביא, שזה דבר נפלא. בא המהרש"א במקום, המטיפתא קצת מרחיב בדברים של המהרש"א, ואומר דבר נפלא. היה כאן שלוש עצות, במה לדון אותם? במה דנו אותם? הם דנו האם לשרוף אותם באש, האם לדקור אותם בחרב, זו הייתה השאלה, או לשרוף באש, או מה? מים. למעשה לא התקבלה הצעה לא של חרב ולא של אש. איזה הצעה? התקבלה של מים. מי נתן את ההצעה של חרב? בלעם. לכן אומרת התורה, ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב. הוא נתן את ההצעה. איוב, מה נתן את ההצעה? כולם אומרים, איוב שתק. איוב לא שתק. תכף אנחנו נראה. איוב אמר לשרוף אותם באש. זה הצעה של איוב. הרי מה הוא אמר? לשרוף אותם באש. מה ההצעה שלו? תסתכלו מה כתוב באיוב, על ההתחלה, פרק א', אש אלוקים נפלה ושרפה את כל מה שיש לאיוב. למה? כי הוא נתן את ההצעה הזאת. חוץ מזה, כל הגוף שלו נהיה מלא בשכין. מה זה שכין? שכין זה שורף. הפירוש דבר, זה המידה כנגד מידה, כי הוא נתן את ההצעה של האש. מי נתן את ההצעה של המים? פרו נתן את ההצעה של המים, ויוד ופרו נתן את ההצעה של המים, לכן מה? הוא זרקו אותו בתוך המים. כשמצרים רצו בתוך ים סוף, אז הוא נכנס בתוך המים. בא הספר ענף יוסף ומביא זוהר. עד עכשיו ידענו שיתרו שתק, לא אמר שום דבר, נכון? ונידון ביסורים. אומר הזוהר לא. פרעה אמר להרוג אותם לגמרי. בא איוב אמר לו, למה להרוג אותם? תעשה להם עינויים ותיקח להם את הכסף. זוהר. כך אומר הזוהר, תעשה להם עינויים, תיקח את הכסף. היות וזה מה שהוא אמר, לעשות להם עינויים ולקחת להם את הכסף, אז מידה כנגד מידה, מה עשו לו? איסורים, ולקחו לו את הכסף. אז הכל נעשה במידה כנגד מידה, כך אומר הזוהר הקדוש. השאלה היא, יתרו זכה שמבני בניו לשוב בלשכת הגזית. מהו מידה כנגד מידה? היות והוא ישב בשולחן מלכים, היה מאחד מהיועצים של פרעה, וברח משם. אם הוא ברח, אמרת תקבל שולחן של מלכים אחרים. מי זה המלכים האחרים? מן מלכי רבונון, אז אכן הוא זכה לשבת בלשכת הגזית. עד כאן הדברים. בא בן יהוידע ושואל שאלה מאוד יפה. יתרו שברח, זכה שמבני בניו ישבו בלשכת הגזית. איוב ששתק, למד אמר שהוא שתק ולא נתן עצה על האש, אלא שתק, נידון בייסורים. שואל הבן יהוידע, למעשה, איוב ששתק ויתרו של ברח, שניהם לא אמרו כלום. שניהם לא אמרו כלום. זה שתק וזה ברח. הוא לא היה שם בכלל. וזה היה שם ושתק, עד הרבה, היו שניהם צריכים להיות שם, לא לברוח ולהתנגד, למה הם לא התנגדו? אז יתרו ברח, הוא אומר, אני לא רוצה להתנגד, לא יודע, יהרוג אותי, לא ברח, נפלא. מנשב, איוב נשאר, למעשה גם איוב שתק, למה מגיע לו עונש? בדיוק כמו שיתרו ששתק, רק הוא עשה את זה לידי בריחה, אז הוא זכה לשכר, בגלל שאיוב נשאר שם, לכן הוא מקבל עונש. אומר הבן יהוידע תירוץ מאוד יפה, באמת רעיון נחמד. אומר הספר בן יהוידע, למעשה פרעה רצה להרוג את כולם, את כולם, את כל היהודים. ונלחם בנו ועלה מן הארץ, זה לא כולם להרוג אותם. באה עצה אחרת, מה עצה? בזה שיתרו ברח, הוא אומר, ירדה הגזרה לחצי, לא להרוג את המבוגרים, רק את הילדים. וזאת למה? הוא מביא גמרא מאוד יפה. זה לא גמרא, זה כמה גמרות, אבל בואו נראה גמרא אחת. הגמרא אומרת שלצולומות העולם יש כלל. אם יושבים בישיבת קבינט 4-5 שרים, 10 שרים, ומחליטים החלטה מסוימת, אחד השרים מת, מבטלים את הגזרה. אם אחד השרים, זה סימן שמלמעלה מתנגדים לגזרה, ולכן אחד מת ומבטלים את הגזרה, זה הכלל. הגמרא מביאה במסכת תענית, בדף חפתת, שטורנוס רופוס הרשע, רצה להרוג את רבן גמליאל. באחד השרים שם מאוד הוקיר את רבן גמליאל. אז הוא רץ וצעק ברחובות, בעל החותם מתבקש, בעל החותם מתבקש. בעל החותם הכוונה, אדם יפה. הוא אמר, אדם מכובד, זה נקרא בעל החותם. הבין רבן גמליאל שהכוונה שלו, וברח. בא אליו אותו שר, ואמר לו, אתה רוצה שהגזרה תתבטל?
אמר לו כן. אמר לו, אם אני מבטל את הגזרה, אתה מבטיח לי עולם הבא? אמר לו כן. אתה מוכן להישבע על זה? אמר לו כן. איך הוא יכול לבטל את הגזרה? טונוס רופוס קבע את הגזרה. אלא מה? הוא היה אחד השרים שישב שם בקבינט. אם הוא רוצה לבטל את הגזרה, מה הוא עושה? מת. איך מתים? מתאבדים. אז הוא התאבד. יפת וקפת מלמעלה ומת. וביטו את הגזרה. יצא בת קול ואמרה, אדון זה יהיה מזומן לחיי העולם הבא. באותו רגע שאחד מתאבד, אז מבטים את הגזרה. ישנה שאלה מאוד יפה. הרבי מפילץ, אסיפתי צדיק, שאל את הספסמס, אני מקווה שאני אומר את השמות נכון, שאל את הספסמס שאלה, למה המן לא התאבד? שאלה מאוד יפה. ברום המעלה, משנה למלך, פתאום באמצע הלילה, הוא בא לתלות את מרדכי על העץ, שואל החשברוש, מי בחצר? אומרים, המן בחצר. מהר, קח את הלבוש ואת הסוס והסקל למורך היהודי, אל תפר דבר מכל אשר דיברת. ככה? ללכת ברחוב עם הסוס, מרדכי למעלה, והבת שלך עוד שולחת לך על הראש משלוח מנות, דבר כזה. מה צריך לעשות? לעלות לקולומבו שלום, וליפול למטה ושלום על ישראל. איזה ביזיונות. אתה הולך לקחת אותו ברחובות העיר, לצעוק לו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? עדיף להתאבד ולא לחוות את זה. הוא אומר, אמר לו הספסמס, אתה צודק. אבל אתה יודע למה הוא לא התאבד? כי יודע שבאותו רגע שהוא התאבד, אז תבוטל הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד. אמר זה לא. אני מוכן לסבול את כל הביזיונות שבעולם, אני אקבור אותם. ככה אמר. טוב, רעיון יפה מאוד. אומר הספר בן יהוידע, אומר הבן יהוידע, הגזרה הייתה להרוג את כל היהודים. זה שיתרו ברח, זה מעין מה שנאמר שהוא נעלם. הוא ברח. באותו רגע שהוא ברח, אז הוא קטנה הגזרה. מה הוא קטנה? במקום להרוג את כל היהודים, אז הגזרה הייתה אך ורק את הילדים. אז בשכר זה, שהוא ברח מהמקום, אז הוא הקטין את הגזרה. לכן הוא זכה שבניו יושבים בלשכת הגזית. איוב נשאר שם. באותו רגע שהוא נשאר, אז הגזרה נשאר, אם גם הוא היה בורח, יכול להיות זה היה מתקטן עוד יותר. אלה הדברים של הבן יהוידע. בא הספר באר יוסף, לרבי יוסף סלן, ופותח לנו פתח להבנה נפלאה בפרשת השבוע. ישנו פסוק שאמר אותו הנביא ישעיהו בפרק מ"ד, השיב חכמים אחור ודעתם יסכל. מי שמכיר את הפסוק הזה מגמרא במסכת גיטין, בשעה שרבי יוחנן בן זכאי יצא להיפגש עם אספסיאנוס קיסר וביקש ממנו כל מיני בקשות, שם הגמרא מביאה את הפסוק הזה, למה הוא לא ביקש את הבקשה הזאת שלא להחריב את בית המקדש, כידוע לכולם. טוב, נפלא ביותר. מה שנוגע אלינו, כותב הספר באר יוסף רעיון נפלא ביותר. אומר הספר באר יוסף, חז"ל הקדושים בבראש ישרה בו פר שמ"ד, על הפסוק בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ תולעיהם. אומרים חז"ל, ידוע תדע. מה זה ידוע תדע? ידוע, אומרים חז"ל, ידוע שעם ישראל ירד למצרים, תדע שאני גואל אותם. אומרים חז"ל, ידוע תדע, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, כשם שאתה יורד לגלות, כשם שבניך יורדים לגלות, ככה הם יצאו משם. אלה הדברים. אומר הספר באר יוסף, בוא ותראה, כל המהלך הזה של הירידה לגלות מצרים, זה רעיון בכלל לא הגיוני. הרי מביא כאן הכלי יקר בתחילת הפרשה, ויקה מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מה אומר הכלי יקר? אילו פרו קצת היה מתבונן, מה קרה עם יוסף, הוא היה משנה את כל התפיסה שלו. האחים ראו שיוסף חולם חלומות, שמה? שהוא חולם שמש, ירח, כוכבים. אז מה הם עשו? המלוך תמלוך עלינו, משול תמשול בנו, נמכור אותו. מה קרה כתוצאה מזה? אתם לא רציתם שהוא ימלוך, אדרבה, אתם הובלתם את זה, שהוא יהיה מלך. אילו היה פרעה, אומר הכלי יקר, מתבונן ברגע אחד, מה קרה עם יוסף? שכתוצאה מזה שהוא רצה לבטל את הגזרה, הגזרה יצאה לפועל, פרעה לא היה עושה את כל המשחקים האלה. היה נותן לקדוש ברוך הוא, בוא, ננסה מהם להתרבות. מה אתה מנסה למנוע מהם להתרבות? אדרבה, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. מה אתה חושב, תצליח? תזרוק למים, אומר הפרקי דרב לזר, הוציא אותה מהצד השני. מה אתה מנסה לברוח? אז בוא תראה כיצד הקדוש ברוך הוא צוחק עליך, ומשתמש בך כדי להוציא את הרצונות שלו אל הפועל. אז רבותיי, בוא נתבנן מה שהוא כותב. אילו היו שואלים אותנו שאלה, בלעם, בלעם הרשע, בלעם הרשע הזה,
אילו היו באים אליו, לא מצרים, הוא יושב בבית, בארמון שלו, הוא היה מהיועצים, בקבינט, היה מגיע אליו, מישהו אומר שלום, אני גר בטורקיה, ואני רוצה להשמיד, אני יודע, איזה קאט של אנשים שעושים את המלוכה. היה בא לבילעם, הוא אומר בבקשה, תן לי עצה מה לעשות, אתה יושב בקבינט הביטחוני של המעצמה, מספר אחד בעולם, אתה יושב אצל פוטין, נו בבקשה, תגיד לי מה עושים כשיש לך דבר כזה, מה בילעם היה אמור לתת לו עצה? מה העצה שאמור לתת לו? קח אותי לשם, אני מומחה מספר אחד בכללות, תרכז לי אותם מקום אחד, אני מסתכל מלמעלה, אני מקלל אותם, כולם מתים. לא יותר טוב ככה? מה אומר לו ברק? מה אומר לו בלק? מה אומר לו? כי שמעתי את אשר תברך ואת אשר תאור יואר. אז הוא מומחה לכללות, לא? אז בבקשה, תביא אותי. הוא מנסה ללחוץ עליו, לא, הקדוש ברוך הוא לא מרשה, רק עם שרים ונכבדים. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם לעשות תנה וגדולה. בסוף הוא אומר, בסדר, אני אקלל, תראה לי איפה הם. אני אסתכל עליהם, כללה אחת, כולם מקבלים איזה מחלה, ואני גומר אותם בבת אחת. לא, אתה מומחה לכללות. מה היה אמור בלעם? כשפרו בא ואומר, רבותיי, בוא נראה מה לעשות. עם לישראל רב ועצום ממנו, רב לישראל רב ועצום ממנו, מה נעשה? מה היה בלעם אמור לענות? תביא לי אותם לגושן, תעלה לי אותם על המגדל של גושן, אני אסתכל עליהם מלמעלה, אומר כמה כללות, כולם מתים מחר. ומה אומר בלעם? אנחנו נהרוג אותם בחרב. אמא, איפה הכללות שלך? הפסיק לעבוד הדיסק מקולקל? מה, חסר כללות במלאי? מה קרה? אומר הספר בר יוסף, משיב חכמים אחור ודעתם יסכל. נגד השכל. בלעם היה צריך להגיד, פרוי, בבקשה, תעביר לי בעברת זהב, 6-7 מיליון דולר לחשבון, אני מחר מקלל אותם, צ'יק צ'ק גומר את כולם. שום דבר, פתאום הוא מציע את ההצעה, הוא מציע ההצעה להילחם. הבא בתור, איוב. איוב, מה אתן את ההצעה? על פי הזוהר, הוא אמר לעשות להם עינויים, לקחת להם את הממון. על פי המדרה, על פי הגמרא, הוא ישב בשקט, נפלא ביותר. על פי מה שמביא המטיפתא, הוא נתן את ההצעה, מה? לדונם באש, ולכן מה? נשרף הבית שלו באש, ולכן הוא קיבל שכין. איוב? אתם יודעים מה כתוב על איוב? אומר הפסוק, אשר בחוץ לא ילין גר, ודלתיו לאורח יפתח, ידיים רפות יחזק, וברכיים כושלות יאמץ, ולב אלמנה ירנין. שמעתם מה זה בלעם? אכנוס הסורחים. איוב. שמעתם מה עושה איוב? אכנוס הסורחים. ברוך השם פותח, מרנין לב אלמנה, מחזק ידיים רפות, כל אחד שבא אליו שבור, הרנין אותו. הגמרא בבסרה אומרת, היה גוזל שדות של יתומים, ומשביח אותם, ומחזיר להם את זה כשזה מושבח. היתומים מסכנים, אין להם אוכל, היה גוזל מהם את השדות, היו צועקים עליו, חבר'ה זה שלי, היה משתלט, משביח אותם, מגדל שם הפירות, עכשיו תיקחו ותהנו. זה מה שהבחור טוב, לא? נפלא ביותר. אומר רשי באיוי, אומר רשי, הוא היה רואה אלמנה, נשארה עם 10-15 ילדים, 20 ילד. מי רוצה להתחתן עם אחד כזאת? מי רוצה להתחתן? יש בחור בן 50, רוצה עכשיו להתחתן. אומרים לו, תשמע, יש אלמנה עם 12 ילדים. כדאי לך, כל המגדל יתום בתור ביתו, מעלה עליו הכתוב, כי לא ידעו. כדאי לך, יש לך 12 ילדים, ישר קיבלת אותם מוכנים, בלי כאבי שיניים, לא יצא להם שיניים, מוכנים ישר לבית ספר. הכל בסדר גמור. אני אקח 12 ילדים, חצי תקנית, מה בגיל 50? תביא אלמנה, ילד, שתיים, אני מוכן, אבל לא אוטובוס. מה קרה לך? לא בשבילי דבר כזה. נפלא ביותר, מה עשה יו? רשי כותב. יאני גש אותו אחד, אומר לאבא, למה הבעיה? כסף, נכון? מה הבעיה? לגדל 12 ילדים, לא בעיה. למה? אתה יכול לקחת עוזרת, אתה יכול לקחת צייעת, אתה יכול לקחת אברכים. מה הבעיה? מומנס, כסף, עליי. קח כאיזה כרטיס ויזה זהב, בקשה שלי, מה יש לך איתה? מה זה בדודה שלי? זאת אלמנה בדודה שלי. ומי לא רוצה להתחתן עם בן דוד של טייקון? איוב היה טייקון גדול, למה לא? פעם ברוך השם, אז אל חתנו, כל אלמנה שהוא ניגש, אמר עליי, בדודה שלי, אחות של השוויגר שלי, חיבר את כולם, לקח עליהם חסות. לב אלמנה ירנין, איך איוב? תגיד, איך זה מסתדר? איך מסתדר לך? איוב! הוא נותן עצה לשרוף אותם? הוא נותן עצה לשרוף? הוא נותן עצה לייסר אותם? איך זה מסתדר? אתה הרי אדם הכי טוב שבעולם. איך זה מסתדר? לא מסתדר. אומר הספר
באר יוסף, משיב חכמים אחור ודעתם מסתכל. אין, השכל לא מובן. יתרו, אתם יודעים מה יתרו? עמוד האמת. עמוד האמת עבד את כל העבודות זרה שבעולם. כל העם. ולא התבייש להגיד, זה כלום וזה אפס, וזה אין לו תכלית ושום דבר. זרק אחד אחרי השני. למה? הוא הלך עם האמת. חיפש אמת, אבל מה זה העץ הזה? מה זה האבן הזאת? צחק על כולם. נפלא ביותר. עד שהוא הגיע למסקנה, כי השם הוא אלוקים, ואז הוא נדבק אליו, עזב להיות כהן מדיין. הזוהר כותב שהמעלה של יתרו, כמו אחד שהוא מספר אחד בנצרות, פתאום הוא מודיע, תראו לעצמכם האפיפיור, עולה לבמה במיסה של יום ראשון, ומודיע לכולם. רבותיי, שבוע הבא אני לא נמצא, ביום שלישי הנוסע לירושלים, הולך להתגייר בבדת של העדה החרדית. כולם נופלים על הרצפה. יתרו היה מספר אחד, אומר הזוהר, בזה שהוא הודיע, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, הקידוש שם שמיים הזה הלך מסוף העולם ועד סופו. מסוף העולם ועד סופו. יתרו הזה שהוא עמוד האמת, שומע שדנים אם להשמיד את עם ישראל. היה צריך לעמוד על שני רגליים ולהגיד, איבדתם את הדעת שלכם, חסרי בינה, להשמיד אומה, אבני ישראל רב עשו ממנו, אבא, נתחכם למושיען של ישראל, איבדתם את שפיות הדעת? אתם רוצים לפתור בעיה של ציצום, לעצר את ההתפתחות שלהם? ישנם דרכים, איזה דרך זאת? הוא ברח. אומר הספר באר יוסף, זה מה שכתוב בפסוק, משיב חכמים אחור ודעתם מסכן, נגד ההיגיון. רבותיי, למדנו מכאן, שכמו שהירידה למצרים נגד ההיגיון, האחים רוצים למנוע מיוסף להיות מלך, מה הם עושים? מוכרים אותו למצרים. ומה קורה? נהיה מלך. הוא נהיה מלך, וכל הכסף מגיע למצרים. עם ישראל מגיע לשם ומתרבים. מ-70 נפש, יצאו 60 ריבו, רק גברים, 5-6 מיליון אנשים. תראו מה שהולך כאן, איזה התרבות. רבותיי, מה זה? נגד ההיגיון. דע לך שכל גלות מצרים נגד ההיגיון. ואני רוצה ללכת לנגד ההיגיון הבא. אומרת התורה. בוא נלמד פסוק בתורה. אומרת התורה, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. בת 130 שנה הייתה יוכבת שילדה את משה. טוב, זה לא אטרקציה. 3 שנים קודם, בגיל 127, ילדה את אהרון. והייתה בת 124, ילדה את מרים. היא התחילה ללדת רק בגיל 124. זה לא אטרקציה. אז היא התחילה, שואל הרמב"ן, לא מבין. לא מבין. מה הולך כאן? מתי שילדה שרה ממנו? מה כתוב? אומרת התורה, והשם פקד את שרה, ברוך השם, תראה איזה חגיגה ניתה, הניקה בנים שרה, כולם חגיגה עושים לה. פה אישה יולדת 40 שנה, יותר מבוגרת ממנה, אתה לא מדבר על זה בכלל. אומר הרמב"ן, יש הבדל. מה ההבדל? אומר הרמב"ן, א' כל, שאן בא מלאך ואמר לה שעתידה ללד, אז זה דבר שנעשה בפרסום, שוב ושוב על הרקע את חיה, נעשה בפרסום. חוץ מזה אומר, כאן זה לא נעשה בפרסום, אבל בא מגיד מדומנה ואומר דבר נכון מאוד. אומר עד מגיב זנובנה, תשובה כל כך יפה, כדרכו בקודש הוא מביא משל. אומר המגיב זנובנה, תדע לך, פעם נפגשו שני עניים. תדעו לכם שעניים הם מאוד מאוד חברים אחד עם השני. אין עיניהם צרה. אני אחד לשני, אין לו צרה. הם מחליפים חוויות. היית אצלו? כמה הוא נתן לך? ככה, תדע לך, תלך אליו, הוא נותן הרבה יותר. לך אליו ביום שישי, כשהוא חוזר מהמקווה, הוא מתפטר מכל השקלים. הם מעביכים מידע, אני ראיתי את זה פעם בלייף, בשידור ישיר ראיתי את זה, הגעתי לארצות הברית פעם לביקור, יש בית כנסת ב-13 אבניו, בבורופר נקרא שוימרי שבס, 13 אבניו, שם לחוץ מזה שבית הכנסת כזה, כמו בית הכנסת הזה, מלא חדרים, מלא תפילות, אבל למטה, מתחת לאדמה, יש שם בסטפשים, יש שם אוכל 24/7, מהבוקר עד הלילה אוכל, בבוקר סנדוויצ'ים עם גבינה צהובה, עם ביצים, עם טונה, מה שאתה רוצה, כל הפצפוצים האלה עם החלב. אז ראיתי פעם ראשונה את הפצפוצים האלה, קרנצ'ים, בנצ'ים, כל העיגולים האלה. שם ראיתי פעם ראשונה מכונה, אתה נותן לחיצה, יוצא לך בקוס, יפה מאוד. אנשים יושבים שם, אוכלים, וזה תחנה מרכזית של בורופר, כולם שם. בצהריים מביאים מרקים ופסטות, פעם חיה, אנשים יושבים שם, ברוך השם, כסעודת שלמה בשעתו. נו. ודאי שזה זמן, המקום הזה זה מקום מפגש של כל הישראלים שבאים לזכות את תושבי ארצות הברית.
להחזיק את עולם התורה ואת המוסדות הפרטיים של כל אחד, אם ברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותו בילדים, הכנסת כלה וכולי, פעם ברוך השם, באמריקה נותנים, במפורט יוסף נותנים ביד נדיבה, ברוך השם, וכולם באים לקחת, ברוך השם. הגעתי לשם, אני זוכר, יום אחד הגעתי לשם ונקלעתי שם לבית התפשיל הזה. ויש שם שולחנות במפורט יוסף, יושבים אנשים, ואני לקחתי שם, לא זוכר מה, מרק, התחלתי לאכול. ואני שומע דו שיח בין איזה חמישה, שישה, שבעה אנשים. הוא אמר לי, איפה היית הבוקר? הוא אומר לו, הייתי בבובוב, כמה עשית? וככה מתחילים להבין. הוא אומר, לא, עזוב אותך, הוא אומר, לך למונקאץ'. מונקאץ' יותר חזק, שני וחמישי במונקאץ'. בקיצור, הם מחליפים מידע, נפלא, כל אחד אומר לו, היית אצל ההוא? חבל, אומר, לך אליו יום ראשון, הוא מקבל קהל, חבל הזמן. כמה? הוא אומר, אני קיבלתי 100 דולר. הוא אומר, איזה 100 דולר? היית מוריד דמעות 200 על המקום. תבכה. וככה מעבירים מידע, נפלא ביותר. פתאום העין שלהם קלטה אותי. קלטה אותי. או, שולם עליכם, אומרים לי. You live from Muncie, you are from Lakewood, you are from... זה, מאיפה אתה? אתה ממונצי? אמרתם, I am from בני ברק. בני ברק. הוא אומר לי, קם סיטיר, בוא תשב איתנו, נעשה, להגיד לך איך עושים כסף. אמרתי להם, זה בדיוק, אתה רואה מה זה אחוות אחים. ברוך השם, מיד, אמרו לי, ברוך השם, הכל בסדר. נפלא ביותר. אחרי זה עליתי למעלה, מישהו שם פוגש אותי. אני אומר לו, יש לך, הוא בקש מהחוסר סקאלי. אמרתי לו, יש לי רק שקלים. אז הוא אומר, גם אתה באת לאסוף, שיהיה לך בהצלחה. טוב, ברוך השם. אז באמת, אווירה טובה, נותנים לך הרגשה טובה. אומר המגיד מדובנה. פעם נפגשו שני קפצנים, נפגשו אחד עם השני שני קפצנים, והקפצנים האלה נפגשים, שואל אחד, או ינקלוס, מה נשמע? אומר, איפה היית? אומר, אני חוזר עכשיו משם ושם, אומר, איך היה? מה זה איך היה? חבל על הזמן, 3,000 שטרלינג ביומיים. מה אומר לו? 3,000, הייתי שם שבוע, 50 שטרלינג, כולם עם התקפצות בידיים, אף אחד לא פתח את היד, לא ראיתי דבר כזה, איך עסקת 3,000? הוא אומר, מתי היית שם? הוא אומר, לפני שבועיים, מוציא יומן, מסתכל. הוא אומר לו, בטח, היה פורים. פורים, מה אתה מתפלא? מתונס לאביונים. הייתי אני היחיד שם, כולם דחפו לי כל מה שעליהם לאביונים. עשיתי 3,000 שטרלינג. אומר המגיד מדובנה, ביום רגיל אתה עושה 50 שטרלינג, זה אירוע היסטורי. בפורים, ברוך השם, כולם מוציאים, מתונס לאביונים, כמה אביונים וכמה כסף, הכל שופכים. אומר המגיד מדובנה, מצרים זה פורים. מלא ניסים היה שם, שישה בקרס אחד, יולדים בגיל 126, אף אחד לא עושה אטרקציה מכלום, למה? הכל מלא ניסים, משפחים ניסים. תסרה עמנו זה לא היה פורים, לא כל יום פורים. פעם היה אישה בת 90 שנה, עושים איזה אירוע חגיגי, זה אירוע היסטורי של פעם 50 שנה. ככה אומר המגיד מדובנה. רבותיי, ותלך איש מבית לוי, מבית לוי, ויקח את בת לוי. נפלא ביותר. ילדה את משה רבינו, ותראה אותו כי טוב הוא, הבית יתמלא אורה, ותצפנהו שלושה ירחים, ברוך השם, אחרי שלושה ירחים, ידע שיבוא לחפש אותו, כיוון שהם רשמו כל אישה שהיא בהיריון, והוא נולד לפני הזמן, יבוא לחפש אותו, מה עשתה? עשה תיבה, ושמה אותו בתוך היור, נפלא ביותר, למה שמה אותו בתוך היור? אבל פשוט מאוד, הם ידעו שמה, שמושיען של ישראל על כל דיקות, במים, באותו רגע שהוא יהיה ביור, יגידו זהו, הוא כבר טבע. אומר האלשך הקודש, לכן, היא שמה אותו בתיבת עצי גומל. למה? למה לא בקרש? כי אם הייתה שמה בקרש, ההסתגנים היו רואים שיש הבדל בין התינוק לבין המים. אבל אם זה תיבת עצי גומל, אז זה מאותו חומר שנמצא במים, אז פירוש הדבר, זה מה שנקרא משבש את הרדארים. אז תחשוב שהוא כבר בתוך המים, בתוך המים יעזבו אותו, נפלא ביותר. עד כאן ההקדמה, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל אין לנו את הזמן, אנחנו רוצים להגיע לנקודה. אומרת התורה, ותרת בת פרעה לרחוץ על היהור, ונערותיה הולכות על יד היהור, ותרת התיבה בתוך הסוף, ותשלח את המטה ותיקחיה, ותפתח ותראו את הילד, והנה נער בוכה ותחמול עליו, ותומר מילדי העברים זה טוב. ותאמר אחותו אל בת פרעה, אלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות ותניק לך את הילד. ותאמר לך בת פרעה, לכי, ותלך על מה, ותקרא את אם הילד. ותאמר לה בת פרעה, אליך את הילד הזה וניקיו לי ואני אתן לך שרך, ותיקח האישה הילד ותניקהו. פון, כאן בסדר. באה הגמרא, סוטה י' ב'. ותרת בת פרעה לרחוץ על היהור,
אומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, מלמד שידע לרחוץ מגילולי בית אביה, וכן הוא אומר, אם רחץ השם צועד בנו ציון. רבותיי, אומרים חז"ל הקדושים, רבי שמעון בר יוחאי, דע לך, אתה יודע למה ידע לרחוץ על היאור? ידע לרחוץ מגילולי בית אביה, התגיירה, לא פחות ולא יותר. לא ניכנס לשאלה ששואלים המפרשים, אין גיירות בלי בדין, מה זה טבלה בתוך המים? צריך שיהיה בדין שם. אבל טוב, כמה וכמה הסברים, נשאיר את זה. בא אברבנאל, הוא אומר, מה פתאום? היה יום חמסין, והלכה להתרחץ. מה? מאיפה לקחת את זה שהלכה לרחוץ מגילולי בית אביה? אומר אברבנאל, הלכה לרחוץ ביום, ביום, בפני החום. ולהיותה בת מלך, ביקשה מקום צנוע, שלא תיראה עירומה, ולא מצא מקום הגון בצניעות קרוב למדינה, כמקום הזה. ואמר שנערותיה הולכות על יד היאור, לטייל ולשמור, שלא יבוא איש לראות אותה. הם עשו מה שנקרא חומה כדי להגן עליה. אבל שום דבר, לא גיור, הלכה להתרחץ, היה חמסין. אותו דבר סדר הדורות. אותו יום היה זין בסיוון, יום שרה וחום כבד, והלכה לרחוץ ביאור, להקל על עצמה. פשוט מאוד, נפלא ביותר. בא פרקי דרב לזר פרק ממחת. אומר עמידה פרקי דרב לזר, והייתה בתיה בת פרו מנוגעת בנגעים קשים, היה לה צרעת, ולא הייתה יכולה לרחוץ בחמין, וידע לרחוץ ביאור כדי לצנן את עצמה. להתגייר? צרעת היה לה. מה עושים בצרעת? צעד שלא יגרד לה. הלכה להתרחץ במקום שיש מים קרים. ולא יכל לרחוץ בחמין, ירדה ליאור, וראתה נער בוכה. ושלחה את ידה והחזיקה בו, פתאום נרפאה מן הצרת. החזיקה בו, פתאום הצרת הלכה. אמרה, הנער הזה צדיק הוא, אני אקיים אותו לחיים. וכל המקיים נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא. וכל המאבד נפש אחת מישראל, כאילו מאבד עולם מלא. לפיכך זכתה בת פרעה להידבק בשכינה, ונקראת ביתו של מקום. עד כאן פרקי דרב לזר. הפטנט הזה לטבול בנהרות כדי להתקבל, לרדת מצרעת, אנחנו מכירים מי? נאמן. אמנם הנביא אמר לו לרחוץ בירדן, המטרה הייתה כדי שהוא יכופף את עצמו, לשמוע דברי הנביא, מה הוא אמר? הלא המנה הוא פרפר, הנהרות של דמשק יותר טובים, נפלא ביותר, מה זה הירדן? הירדן מה זה? זה צינור ארבע צול, לעומת המנה הוא פרפר. המנה הוא פרפר זה אמזונה, זה מה שנקרא ניאגרה פולס, מה הבאת לי פה פארק הלאומי, מה זה ה... שם יש נערות, טוב, המטרה הייתה שהוא יכופף את עצמו לפני הנביא, בסייעתא דשמיא. רבותיי, למדנו פה שלוש דעות, אחד להתגייר, אחד להתרחץ כי היה חמסין, השישי אומר צרעת, שלוש דעות, נפלא ביותר, אבל מה שכולנו יודעים, אכל לרחוץ מגילולי בית אביה. רבותיי, מאיפה לקח רבי שמעון בר יוחאי שאכל לרחוץ מגילולי בית אביה? אולי הלכה לא קשור לגילולי בית אביה, אולי הלכה לרחוץ כדאי לצרעת, אולי הלכה לרחוץ כי היה חמסין. מאיפה לקח את זה רבי שמעון בר יוחאי? בא הספר ליקוטי בתר ליקוטי ומביא בשם ספר פנינים יקורים. מה הוא אומר? אומר דבר נפלא, גם לפרעה היה צרעת. מה עשה פרעה כשיש לו צרעת? מה הוא עשה? רחץ בתוך דם של ילדים, שחטו ילדים ושמו אותו בתוך דם של ילדים, שם הוא התרחץ. אומרים חז"ל, 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב, הוא רחץ בדם שלהם. ממה נשך? אם דם עוצר צרעת, אז למה בתיה בת פרעה לא התרחה שם? למה היא לא התקלחה בדם? אם היאור עוזר, אז למה פרעה לא בא ליאור? מה הולך כאן? הוא בדם והיא ביאור. מה נעשה כאן? אומר הספר ליקוטי בתר ליקוטי דבר נפלא. אתה יודע למה הם לא התרחצו ביאור? מסיבה פשוטה. בשביל פרוי זה היה אלוהים, היאור היה אלוהים, לי יאורי ואני עשיתיני, זה יאורי שלא אלוהים, נכון? מאז שבא ינקב ובינו, הוא בירך אותו שהנילוס יעלה לקראתו, מאז הוא הפך להיות בבא גדול, כולם ראו מגיע ליאור, כל היאור עושה גלים, הנה הגיע אדוננו המלך, חגיגה שלמה, הוא הפך אותו לאלוהים. אם הוא ילך להתרחץ שם במקום הזה, הוא מבזה את האלוהים שלו, אז מה הוא עשה? הוא חיפש פטנט לא להתרחץ ביאור, אלא במה? אמרו לחרטומים, תתרחץ בדם של ילדים. אבל בתיה בת פרעה שרצתה ללכת להתגייר, אז מה היא עשתה? היא הלכה לבזות את האלוהים של אבא שלה. לכן כתוב שירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, בדווקא אביה. למה אביה? כי היאור הוא של אבא שלה. לכן לא כתוב אכל להתגייר, היא אכל לרחוץ בתוך הגילולים של אבא שלה, כי היאור היה שלו. יש על זה ראיה מגמרא.
הגמרא בספר אריה שאג הוא כותב שעד הרבה לא היה לה צרת, רק היא אמרה לאבא שלה שיש לה צרת, כי היא לא רצה להגיד לו שהיא הולכת להתגייר. אז הוא אומר שני הדברים נכונים. היא אמרה לה שיש לה צרת, אבל לא היה לה צרת, הלכה להתגייר. בא הספר עלי ורדים על מסכת סויטה ואומר דבר נפלא ביותר. הגמרא במסכת עבודה זורה בדף ממדלת עמוד ב' מספרת הגמרא ששאל פרוקלוס את רבן גמליאל, איך אתה רוחץ במרחץ של הפרידותי? איך אתה רוחץ במרחץ של עבודה זורה? אמר לו רבן גמליאל, אתה עובד את העבודה הזרה הזאת? אם ייתנו לך ממון הרבה, אתה תיכנס את העבודה הזרה שלך ערום? לא, למה? כי אתה לא תבזה אותו. עד הרבה הוא אומר, אני מבזה אותו בזה שנכנס כאן להתרחץ. זה ביזוי בשבילו. כתוב בפסוק, אלוהיהם את שנוהגים בו מנהג כבוד, לא שנוהגים בו מנהג ביזיון. אם ככה אומר הספר, אומר דבר נפלא ביותר. שבתיה בת פרעה הלכה לרחוץ עירומה בתוך היאור, אין לך ביזוי יותר גדול לעבודה הזרה הזאת. אז עד הרבה, שאתה אומר שהיא באה לרחוץ, אומרך, הביזיון הזה שהיא עשתה, זה סימן שידע לרחוץ מגאולי בית אביה. בא חתם סופר, ואומר תשובה נפלאה, כולם שואלים, כתוב בפסוק, ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור. מה זה על היאור? צריך לומר, ותרת בת פרעה לרחוץ ביאור. מה זה על היאור? הרבה תשובות בדבר. רש"י אומר סרס המקרא. אומר הספר חתם סופר דבר נפלא. מעד שיעקב אבינו בא נתן לו ברכה, אני לא סולל לקראתו. והיה כמלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. הוא שכח מזה שיוסף הצדיק בזכותו ירד יעקב אבינו. בזכותו קיבל ברכה שאני לא סולל לקראתו. והפך את הנילוס הזה כאילו שאני עשיתי אותו. הנילוס הזה היה פה לפניך ויהיה פה אחריך. אבל הוא הפך את זה למה שנקרא מוצג אלוהי. שהוא המייצג שלו. לא רק זה, רבותיי, עוד קודם לכן, כשפרעה היה בחלום שלו, מה הוא אומר ליוסף? הנני עומד על היאור. הוא אומר, אני השולט על היאור, אני האלוהים שלו. אומר החתם סופר, אם אתה האלוהים שלו, ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור, על אותו יאור שהוא אמר, שהוא האלוהים שלו, על היאור הזה יאכל לרחוץ, כדי לבטל את העבודה הזרה שלו. לכן נאמר, בתשובת המשקל, ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור. בא ספר אוזניים לתורה, ואומר, כיוון שראתה שמשליחים ליאור כל כך הרבה תינוקות, רבבות של תינוקות, הרי בנו דעה אחת שזה 60 ריבות תינוקות, והורגים אותם ביאור, השכילה, שלא ייתכן לעבוד לאלוהה כזה, שהורגים בתוכו כל כך הרבה ילדים. ואכן כתוב בפסוק, שירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, בגלל ההתנהגות של האלוהה של אביה, החליטה להתגייר ולעזוב את המורשת הזאת. עד כאן דברי האוזניים לתורה. בספר תוירות מימו, הוא מביא דבר נפלא ביותר. כתוב בפסוק, בפרשס מיקץ, שלא יוכלו המצרים לאכול את העברים לחם. למה? כי תועבה היא למצרים. מה תועבה? שהעברים אוכלים בשר, והמצרים עובדים לצון, הם לא יכולים לראות מישהו שאוכל את הדבר הקדוש להם. פרוי, אומר הספר תוירות מימו, עבד לנילוס. אם הוא עבד לנילוס, אז ודאי שאף אחד לא היה משתמש בו לרחיצה של תענוג. כאשר אתה רואה שהיא הלכה לשם ורחצה בתוך הנילוס, זה הסיבה שביטלה את הנילוס. בא הספר מבשר תויב לרבי מביאלה, ואומר דבר פשוט מאוד. אומר, דע לך, אתה יודע מאיפה יודעים שהתגיירה? לא בגלל ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור. כתוב בפסוק, שהיא ראתה את הילד, אומרת התורה, ותחמול עליו, ותאמר מילדי העברים זה, אין חמלה אצל מצרי. מי מקבל חמלה? יהודים הם רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. אם כתוב בתורה ותחמול עליו, חייב להיות שהתגיירה. אם התגיירה, ממילא היא חמלה, דבר פשוט מאוד. אין מצרי חומל, אין דבר כזה. כך אומר הספר מבשר תויב, ורציתי לשרף לזה דבר נפלא. בספר שנקרא שיילה טוירו, הוא מביא שבשעה שהרב מבריסק עלה לארץ, אז הוא הפליג בספינה. בספינה הזאת הוא לא אכל כלום. למה? הוא לא היה בטוח, הכשרות שם, לא אכל שום דבר. הוא והבנים שלו, לא יודע מה את הבנים הקטנים גם, אבל הוא לא אכל. רב החובל ראה שהוא לא אוכל, אמר לו, למה אתה לא אוכל? הוא אומר, לא סומך על הכשרות, לא אוכל. עוד מעט מגיעים כבר. אמר לו, אל תדאג, אני אביא לך תפוחי אדמה, וסיר חדש, תבשל לך. ואז הרב מבריסק אמר כזה מילה, אומר, מה רוצה הגוי הזה ממני? מה הוא רוצה הגוי הזה? פתאום הגוי הזה מרחם עליי, מביא לי תפוחי אדמה. גוי אחר אומר, שימות, לא רוצה לאכול, שלא יאכל. מה? ואז הוא פלט כזה מילה, מה הגוי הזה רוצה ממני? אמר רב החובל, אני לא גוי, אני יהודי.
פירוש הדבר, אין דבר כזה חומל עליו, אין דבר כזה. אמרתי את אותו משקל שאומר המבשר טויב, אמר, מובא בספר לב שלום של לב שולם שבדרון, בשם רב מורדכי פורגומנסקי. רב מורדכי פורגומנסקי סיפר סיפור. רב מורדכי פורגומנסקי, אחד היהודים הגדולים, הוא קבור כאן בבני ברק. רב מורדכי פורגומנסקי נסע ברכבת, יום שישי, היה צריך להיות לגיר מסוים, אתה לא זוכר את שם העיר, יש ספר ששם הביא את כל השמות של הערים ומי היה שוחט, הכל מופיע שם. אני אומר את זה בציור בפירוש שמופיע בלב שלום, אחרי זה ראיתי בספר שאחד שמביא את כל הפרטים עם השמות והתחנות, הוא נסע ברכבת והיו צריכים להגיע בשתיים הצהריים לעיר אחת, בחמש נכנס שבת, נפלא ביותר. ומורדכי פורגומנסקי יושב ברכבת, יושב מולו יהודי, או יהודי, אתה פוגש את זה, היהודי ברכבת, המחיה, יש עם מי לדבר קצת, ברוך השם, נפלא ביותר. כמובן, מדבר יהודי באוריין, מה מדברים? תוירו, מתחיל לדבר, פיין, לימוד, ריצחה דאורייטה, לא שמעו את הקרוז אומר, שהגענו לתחנה הזאת והזאת, לא שמעו, כשהם מדברים בלימוד, הרכבת המשיכה לנסוע, אחרי חצי שעה, אומרים, רגע, אתה צריכה להגיע בשתיים, כבר שתיים וחצי. ניגשים לכרטיסן שאומרים, הלו, הוא לא עוצר, הוא אמר, עצר, ירדו, עלו, מה קרה לכם, מה, ישנתם? הוא אומר, לא, דיברו בלימוד, ואז אותו בן אדם כעס מאוד, כאומר, היינו צריכים לשים לב, הייתי צריך להיות בבית בשבת, מה עשה היהודי הזה? היהודי הזה, התפקיד שלו היה שוחט ומוהל, הוא היה עובר בכל הכפרים, יום ראשון שוחט בכפר הזה, אחר כך בעיר הזאת, וככה עובר, ולשבת היה חוזר הביתה. אם היה בריתות, היו שולחים לו טלגרמה, הוא היה בא למול, והם שנה. בקיצור, למה יעשה? דילגו על התחנה, התחנה הבאה עוד חצי שעה, בשלוש הם מגיעים לשם, אין דרך לחזור הביתה לשבת. כי הרכבת שחוזרת, היא חוזרת, מגיעה רק בארבע לתחנה, בשעתיים נסיעה, יחרו את השבת. קיצר, צריכים לשבות פה. השוחט הזה, שם מופיע השם שלו, מאוד מאוד היה בצער, מאוד. מה עשינו, דיברנו בלימוד, הם צריכים לרדת, צריכים לדעת. אומר לה, מורדכי פורגומנסקי, כבודו, אם הקדוש ברוך הוא סיבב, שנבוא לפה, יש לו רצון, יש סיבה, למה אנחנו פה? נפלא ביותר. אותו יהודים אומר לו, היהוד הקדוש ברוך הוא רצה שלא נדבר בלימוד, ונשים לב איפה לרדת וללכת הביתה. הוא אומר לו, פורגומנסקי, אם הקדוש ברוך הוא סיבב, הוא רוצה שנרד פה, ויש לו סיבה, למה? אומר לה, שוחט, כבוד הרב, אין פה יהודי אחד. אין פה יהודי, אף פעם לא הזמינו אותי לשחוט פה, אין פה יהודי, זה כבר כולו גויים. מה תעשה פה שבת? הוא אומר, נלך במלון, נקנה בננות ותפוזים, נקנה אשכולות ענבים, נעשה מיץ תפוזים, ואם נספיק, ניקח קילו קמח, נעשה על האש, נעשה קצת חלות, ובסדר, חלות ויין, מה אתה צריך יותר? ברוך השם, נאכל בננה ונשאיר ברבורים, מוסלה ודגים, ויעלה אבא כתוב, כאילו זה אכלנו ברבורים, והכל בסדר גמור, ברבורים בבית, בננה בבית, והכל בסדר גמור, פיין, אחרי זה תלת במקום דגים, והכל יהיה בסדר גמור, פיין, והכל בסדר, נפלא, יוצאים מהתחנת רכבת, ודבר ראשון, אותו יהודי שולח טלגרמה הביתה, שהוא בטעות על התחנה, שלא ידאגו בו, שיודיעו בבית טלגרמה, שהוא לא יהיה בשבת, שישתו לו תחשוב מה קרה, מי יודע, פיין. יורדים מהתחנה, רב מורדכי פורגומנסקי ניגש לתחנת מוניות, יש שם תחנת מוניות, פיין, טקסי. כן, בבקשה, איפה אתה רוצה? תגיד, יש פה יהודי בכפר? אומר, כולם אמרו, אחד, כולו אחד יהודי יש. לא, אבל יהודי, זה יכול להיות מכל מיני מפלגות, מה? ואין כאן מקום להאריך, אנחנו דיברנו על זה כבר, כל מיני מה שמתחיל בלמד, טוב, מי אמר לך שזה הכוונה לזה? קיצור, אומר, נוסעים, אומר לו השוחט, אומר, אתה תרד ראשון, נראה מה זה, נראה, אם אני נראה משהו חשוד, נברח, אני אשאר על העגלה, נראה מה שנקרא ליתר ביטחון. הוא מגיע, אומר, הלו, יש מזוזה, הכל בסדר, זה משלנו, פיין. דופק על הדלת, פותח יהודי, נשאו פנים, ברוך השם, בר אוריין, הוא רואה את מורדכי פורגומנסקי, אומר, מה אתם עושים פה, איך הגעתם לפה? אומר לו, טעינו בתחנה והגענו. אומר בעל הבית, תגיד, יש פה מישהו מוהל? אומר לו, מורדכי, כן, בעגלה, יש לנו מוהל ושוחט. הוא גם מוהל וגם שוחט. ברוך השם, הוא אומר, מה קרה? נולד לי בן שבת שעברה. נולד לי בן, שלחתי טלגרמה. ליישוב הסמוך יש שם מוהל, ביקשתי שיבוא לשבת, לא קיבלתי תשובה, בא, לא בא, הברית צריכה להיות בשבת, בוא חשם. אומר לו מורדכי פורגומנסקי, נו עכשיו אתה מבין למה דיברנו בלימוד, כי הקדוש ברוך הוא רצה שנגיע לפה, זה בדיוק מה שהוא רצה, שהיום יהיה ברית, אני אהיה סנדק, אתה תהיה מוהל, הכל בסדר גמור, ויש שבת, יש גם סעודה, לא צריכים לאכול בננות במקום ברבורים, יש פה ברבורים ובננות, הכל בסדר גמור, פיין.
אמר מרדכי פורגומנסקי, עכשיו אני מבין רש"י. רש"י כותב בשעה שהגר סולקה מהבית של אברהם אבינו, מה כתוב בפסוק? ותלך ותיתה במדבר באר שבע. אומר רש"י, מכאן שחזרה לגילולי בית אביה, מאיפה רש"י לקח את זה? ואתה טעות, בווייז, במקום לבנות בכיכר ימינה, פנתה שמאלה. אמר מרדכי פורגומנסקי, אם כתוב ותלך ותיתה, סימן שהיא לא יהודיה. למה? כי יהודי לא טועה. יהודי מודרך, אם היהודי הקדוש ברוך הוא ציווה שירד עוד תחנה, אתה צריך להיות פה, אין מצב כזה שיהודי טועה. ואם כתוב בתורה, ותלך ותיתה, סימן שחזרה לגאולי בית אביה. אומר רבי וסר טויב, אם כתוב ותחמוי לא לאוב, סימן שמה? שהתגיירה, אחרת אין פשט אחר. דבר יפה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה ביותר. שנים רבות אני מחפש פשט. מה זכתה בתיה בת פרעה שזכתה להיות האימא של מוישה רבנו? האימא של מוישה רבנו. יש לו יוכבת? אני יודע שיש לו יוכבת. אבל כולנו יודעים פסוק שמופיע בספר דברי היומים. ואשתו היהודיה ילדה את ירד אבי גדור ואת חבר אבי סוחו ואת יקותיאל אבי זנוח ואלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. מי זה? אומרים חז"ל, כל השמות האלה, שמות של מי? משה רבנו. מי זה האמא שלו? אשתו היהודייה, שואלת הגמרא במסכת מגילה, למה קוראים לה יהודייה? אומרת הגמרא שכל הכופר באבוי דזורה נקרא יהודי. איש, כתוב איש יהודי, היה בשושן הבירה. כתוב אצל חנניה, מישאל ועזריה, כתוב גוברין יהודיין. למה? אומרת הגמרא, כל מי שכופר באבוי דזורה נקרא יהודי. מה כתוב בפסוק? ואשתו היהודייה, מי זאת? בתיה בת פרעה. ילדה את ירד אבי גדור ואת חבר אבי סוחו ואת יקותיאל אבי זנוח. אומרים חז"ל, כל השמות האלה שמותיו של משה רבינו. 10 שמות היו לו. אומרים חז"ל בשמות רבה א', פרשה חו"ב, הייתה בתיה בת פרעה מנשקת אותו ומחבקת אותו ומחבבת אותו כאילו בנה, ולא הייתה מוציאתו מפלטרין של מלך, ולפי שהיה משה יפה היו מתאווים לראותו, ומי שהיה רואהו לא היה מעביר עצמו מעליו. כולם רצו להחזיק אותו, כזה יפה החזיקו אותו. והיה פרעה מנשקו ומחבקו, והיה נוטל כתרו של פרעה ומשימו על ראשו, כמו שעתיד לעשות לו כשיהיה גדול. נפלא ביותר. אומרים חז"ל בויהי קרא רבו א' ג', אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא לבתיה בת פרעה, מוישה רבינו לא היה בנך וקראת לו בנך. למה? ויהי לה לבן, אף את לא ביתי ואני קורא לך ביתי, שנאמר ואלה בני בתיה. מי נתן לה את השם? קראו לה בתיה. רבותיי, איך היה השם שלה לפני שהתגיירה? איך קראו לה? הגר. לא, לא הגר. שלוש ראשי מקומות ראיתי, כולם הולכים על אותו כיוון, תף בהתחלה ותף באמצע, בתף בסוף, השאלה מה יש באמצע. במקום אחד ראיתי, קוראים לה תרמית, זה השם שלה. בספר היובלים כתוב תרמות, בספר יוסיפוס כתוב תרמותית, זה לא משנה, מתחיל בתף, נגמר בתף, באמצע, כל אחד עושה את ההגה האחרת. במקום תרמות, שינו לה את השם, קוראים לה בתיה, בת של הקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר. אומרים חז"ל, ואלה כתוב בפסוק, ואשתו היהודיה ילדה את ירד, אבי גדור, חבר, אבי סוחו, אומרת הגמרא, מסכת מגילה, דף י"ג. אומר רבי שמעון בן פזי, כשהוא היה דורש דברי היום עם המרחי, כל דבריך אחד הם, ואנו יודעים לדורשם. אתה פותח לפעמים ספר דברי היומים, יש לך אותו בן אדם חמש שמות, ולכן הוא אומר, נראה לך שזה כמה אנשים, זה לא כמה אנשים, זה אותו שם, כמו ואשתו היהודיה אשר ילדה את ירד, אבי גדור, את חבר, אבי סוחו, הכל אדם אחד. מה זה אדם אחד? חז"ל מסבירים כל שם ושם. אומרים חז"ל, זה הוריד לנו את המן, גדר פרצות ישראל, חז"ל מסבירים כל שם ושם. שואלת הגמרא, ולמה נקרא אשתו היהודיה? לפי שכפרה באבוי דזורי, דכתיב עטרת בת פרעה לרחוץ על היאור. ואומר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי, שידע לרחוץ מגילולי בית אביה. נפלא. עד כאן הדברים. רבותיי, שואלת הגמרא, ואשתו היהודייה אשר ילדה, הרי לא ילדה אותו, היא רק גידלה אותו. אומרת הגמרא, מכאן שכל המלמד
כל המגדל ידום ויתומה בתוך ביתו, מה לב הכתוב קילו ילדו? טוב, רבותיי, צריך לדעת מה זה קילו ילדו, מה מונח כאן, לא ניכנס לסוגיה הזאת. אבל מעלה קילדו, אתה רואה, קוראים לה בתיה. וכאן כתוב בפסוק, באשתו היהודיה, אשר ילדה, היא לא ילדה, היא רק גידלה אותו. ונקרא בשם הזה, כאילו היא גידלה אותו. טוב, רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על קטע אחד. רבותינו, אחרי שמסבירים מה זה השמות הנפלאים האלה, מה זה חבר, ומה זה ירד, ומה זה יקותיאל, ומה זה אביגדור, ומה זה אביסוחו, ומה זה אביזנוח, ומה זה טוביה, ומה זה שמיה, ומה זה לוי, ומה זה משה, 10 שמות יש לו למשה רבינו, נפלא. מכל השמות, אבא שלו קרא לו טוביה, כי טוב הוא. מכל השמות שיש לו, שם אחד קוראים אותו. מה קוראים לו? משה. אומר הקדוש ברוך הוא, מכל השמות שנקרא לך, ויקרו אל משה, תחילת ויקרו, אינני קורא אותך אלא בשם שקראתך בתיה בת פרעה. שנאמר, ותקרא שמו משה, למור, כי מן המים השתיו. לא השם של אבא שלו טוביה, לא ירד שהוריד להם את המן, ולא חבר, ולא שום דבר. מה השם? מוישה, כי מן המים השתיו. למה? בתיה בת פרעה. רבותיי, בוא נקרא את הגמרא. אומרת הגמרא, בזכות מוישה, ניצלה בתיה בת פרעה ממוות. למה? במכת בכורות, אומר המדרש, הייתה צריכה למות, שנאמר, אומר שלוימוי, כי טוב צחרה לא יכבה בלילה נרה, אומרים חז"ל, כל הנקבות הבכורות מתו במכת בכורות, לא רק הבכורים, גם הבכורות, חוץ מבתיה בת פרעה, שנמצא לפרקליט טוב, ומי זה? מוישה רבינו, שנאמר, ותראה אותו כי טוב הוא, לפיכך אמר שלמה, טעמה, כי טוב צחרה, לא יכבה בלילה נרה. באיזה לילה? והיא בחצייה לילה. באיזה לילה? בתיה בת פרעה הייתה צריכה למות. לא הבנתי, התגיירה, לא? התגיירה? מה מונח כאן? הייתה צריכה למות. למה צריכה למות? כי הייתה בכורה. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, את קראת למוישה רבינו בן שלך? אני קורא לך בת שלי, שנאמר בתיה בת פרעה. ממשיך המדרש. אומרים חז"ל דרך ארץ זוטה, 10 אנשים נכנסו חיים לגן עדן. 10 אנשים נכנסו בחיי חיותם לגן עדן. מי? חנוך, אליהו, משיח, אלעזר, אליעזר, עבד אברהם, חירם מלך צור, עבד מלך קושי, יעבז בנו של רבי יהודה הנשיא, בתיה בת פרעה, שרח בת אשר, ויש אומרים אף, רבי יהושע בן לוי. אמא של מוישה רבינו מתה. אבא של מוישה רבינו מת. מוישה רבינו מת, ומה? בתיה בת פרעה עלתה חיה. לא משונה? האמא שילדה אותו מתה. האמא שגידלה אותו נכנסה חיים לגן עדן. לא רק זה, אומרים חז"ל במדרש, 10 לא טעמו טעם מיתה. אחד מהם זה בתיה בת פרעה. לא מתה. נכנסה בחיי חיותה לגן עדן. רבותיי, אומר המדרש, אני מקריא לכם, ותקום בעוד לילה זו בתיה בת פרעה, גויה, ונעשתה יהודיה, והזכירו שמה בין הקשרות, בשביל שעסקה במוישה רבינו, לפיכך זכתה ונכנסה בחייה לגן עדן. בא הזוהר הקדוש, אומר הזוהר, פרשה שלח, בהיכל ראשון נמצאת בתיה בת פרעה, וכמה אלפים ורבבות נשים צדקניות נמצאות יחד איתה, וכל אחת ואחת מהן, יש לה מקום של אורות ועידונים בלי שום דוח הכלל. וג' פעמים ביום מכריזים קרוז, דיוקנו של מוישה רבינו הנביא הנאמן בא. ובתיה יוצאת למקום מחיצה אחת שיש לה, היא רואה את דיוקנו של מוישה רבינו, משתחוות אליו ואומרת, אשרי חלקי שגידלתי את האור הזה, וזה העונג הגדול ביותר מכל העידונים. דברי הזוהר הקדוש. האמא שלו לא בא, אבא שלו לא בא, אמרם אבי משה מת בלי חטא, הוא לא זוכה, מי זוכה? בתיה בת פרעה. רבותיי, מה קורה כאן? מה מונח כאן? מה זכתה האישה הזאת לדבר שאף אחד לא זכה? שנים אני מתחפש את התשובה לשאלה, שאלתי כמה אנשים, תלמיד החכמים, אמרו, אנחנו יודעים, הנוגה סבוירה, כל פעם ברוך הוא ככה החליט, הוא יודע מה הוא עושה, תשובה נכונה ואמיתית.
זו התשובה שצריך לענות. אבל השנה מצאתי תשובה, רבותיי, מציאו גדולו. בספר שנקרא צהלי ורוני. צהלי ורוני הוא תוספת לספר שנקרא נחלת דבש. זה הספר. פותח בדברי המדרש במשלי. ואתה קם בעוד לילה, זובתיה בת פרו, גויה הייתה, ונעשית יהודית, והזכירה שמה בין הקשרות, בשביל שעסקה במוישה רבינו. לפיכך, זכתה ונכנסה לגן עדן. רבותיי, מה זה לילה? ואתה קום בעוד לילה, מה זה לילה? ידוע לכולם שיום זה גאולה, לילה זה גלות. כך אומרת הגמרא בברכות. אמת ויציב שחרית, אמת ואמונה ערבית. פירוש הדבר, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. פירוש הדבר, לילה זה זמן של גלות. רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא. בתיה בת פרו באה להתגייר מתי? אין מקבלים גיירים למתי? לימות המשיח. למה? ושמתי כת קודשים שותייך. ברוך השם, ירושלים, אתם יודעים ירושלים? שמתי כת קודשים שותייך ואבני ירושלים לאבני אקדח, אתם יודעים מה יהיה בעזרת השם? כל האבנים של ירושלים תהיינה אבנים יקרות. המשתלבות של ירושלים לא יהיה מאקרשטיין. אתם יודעים מה זה יהיה? משתלבות מיהלומים, משתלבות מדגים, מיהלומים יקרים בפורת יוסף. מי לא ירצה לבוא להיות יהודי בפורת יוסף? כסף יהיה כמו זבל, מי צריך בו השם? פה בבורסה ביהלומים הם קראו לך קראט, קראט זה מוכרים אותו רק ככה בשביל רופא שיניים, לעשות קצת ניקוי. מי מוכרים? אבנים של 60 טון בפורת יוסף. כמו שאמר, הפליג בספינה וראה מלאכים חוצבים את ה... שערים של ירושלים, נפלא ביותר, יבואו גרים, עם ישראל יברו מהמעלה, שלמה המלך, למשיח צדקנו, ברוך השם, כולם ירצו להתגייר. אבל עכשיו לא מתקבלים גרים. עכשיו לא, מקבלים גרים לפני שבא המשיח. אתה רוצה להתגייר כי אתה דבוק בקדוש ברוך הוא, בבקשה. רבותיי, מתי בתיה בת פרו באה להתגייר? אתם יודעים מתי היא באה? שיש על עם ישראל גזרה, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, מכים בהם, הורגים אותם, מכניסים להם מכות מכל כיוון, תופסים את הילדים שלהם, זורקים אותם למים, שוטרים מחפשים אמהות שילדו, עוברים מבית לבית. הבת של פרו גודלת בבית הזה, ששם מתנהל הקבינט להשמיד את עם ישראל. תגידי, את נורמלית? את הולכת עכשיו להתגייר ולהידבק בעם ישראל? זה הזמן להידבק? ערב רב, מתי נדבקו בעם ישראל? מתי? אחרי מכות מצרים, כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים, בוא חבל על הזמן, בוא. במפורט יוסף שמעתי בארץ, עוד מחכה להם, עוד בים סוף, בוא עכשיו זה הזמן, נדבק אליהם, נחזיק להם את המטטה, בסוף נסחוב משהו. נסיעה, הם באים כשיוצאים ממצרים ונמצאים על הסוס. אתם יודעים מתי בתיה בת פרו באה? שזורקים ילדים למים, שלוקחים ילדים ומשקים אותם מעמת הבניין, שלוקחים את עם ישראל ועושים להם עבודת פרך. כשמשה רבינו יוצא לראות בסבלותם, משה רבינו קושר להם את הפצעים. משה רבינו אומר, חבל לי עליכם, אני לא מסוגל לראות את הדם שיורד לכם מהרגליים. ובתיה בת פרו מסתובבת כמו פרינצס, כמו נסיכה, על הגליים רתומה לסוסים, ורואה מה עושים לעם ישראל, רואה איך מענים אותם, עם שוטים, חובלים בהם ללא רחם. זה זמן להצטרף לעם ישראל, זה זמן להתנתק מעם ישראל. זה העם הכי שפל, זה העם הכי מושפל. איך את מצטרפת לעם הזה? אומר הפסוק, ואתה קם בעוד לילה, כשהיה הזמן הכי חשוך של עם ישראל, שעם ישראל נרדף ומוכה, אמרה בתיה בת פרו, אני רוצה להצטרף לעם הזה, אני רוצה להידבק באלוקים הזה. עכשיו את מצטרפת לאלוקים? עכשיו כשמשפילים את עם ישראל? כשעם ישראל נמצא ברום המעלה, אז תדבקי בעם ישראל, אז תדבקי בקדוש ברוך הוא. להידבק בקדוש ברוך הוא כשהכל כל כך שפל? אומר הפסוק, ואתה קם בעוד לילה, כשהכל היה חשוך, והייתה אפלה מסביב לעם ישראל,
גלות חשוכה, 600 אלף ילדים מתו בתוך היאור, זורקים את הילדים לתוך המים, על האובניים תרגו אותם. יושבת בת פרעה אומרת, ככה אני רוצה להידבק בעם הזה, אני רוצה להידבק באלוקים הזה. ואתה קם בעוד לילה, אומר הקדוש ברוך הוא, את כך עשית, את נקראת בת שלי. את קראת מוישה רבינו בני, והיא לא לבן, את היא הבת שלי. בת יא ביתו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אתם יודעים למה זכתה למוישה רבינו? למה היא זכתה להציל את מוישה רבינו? כל התורה שאנחנו לומדים שייך לבת יא בת פרעה. למה? היא הצילה אותו וכל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הצים עולם מלא. גומל לאיש חסד כמפעלו, הצילה את מוישה רבינו נותן התורה. כל התורה נזקפת לזכותה של בת יא בת פרעה. כל הזכות נזקפת לה. רבותיי, כתוב דובר נוירו. כשמוישה רבינו הובא לתוך היאור, אומרת הגמרא, מלמד שעשתה לו אמו חופת חתנים. מה זה חופת חתנים? עשתה לו מן חופה מלמעלה, אמרה, לא אראה בחופתו. לא אראה בחופתו. אומר רבן יהודה, למה צריכה להגיד את זה? למה צריכה להגיד את המילה הזאת? למעשה, מה שנקרא, מילה אחת לרעה התקיים. היא לא הייתה בחופה שלו. למה היא לא הייתה בחופה? למה? היה במדיין, היא לא הייתה שם. למה היא עשתה לו חופה? אמרה, זהו, הילד הלך, לא אראה יותר. חבל, אין ילד. כשמרים התנבא הנבואה, כשאבא שלה התגרש מאמא שלה, עמד אמרם וגירש את ביתו, בא אל הבתיה בת פרעה ואמרה לו, שלך קשה משל פרעה, שאתה רק על הוא רק על הזכרים, אתה גם על הנקבות. פרעה בעולם הזה, כך אמרה לו מרים, בת כמה הייתה מרים? בת 5, כך אמרה לו. אמרה לו, התנבאתי נבואה, שאם אתה תחזיר את אמא, תזכו בעזרת השם לילד שיושיע את ישראל. נביאה בת כמה הייתה? בת 5. הוא קיבל את דבריה והחזיר אותה. מי השתתף בחתונה? 2 רקדו, אומרת הגמרא. מרים ואהרון, מרים בת 5 ואהרון בן 3, בן פורצ'ה, בן 2. רקדו, ברוך השם, נפלא. רקדו, היה חתונה, היה מצומצם בחוג המשפחה. יופי, חתונה קטנה. שנולד מוישה רבינו והתמלא כל הבית תורה. מה עשה לאבא שלה? נתן הנשיקה על המצח. אמר, ברוך השם, התקיימה הנבואה בן פורת יוסף. נפלא ביותר. הכל בסדר גמור. אומר לה, ביתי, נתקיימה נבואתך. אז יש את הדין של נביאה או לא? יש הדין של נביאה? נפלא ביותר. אומרים חז"ל, כשלקחו את מוישה רבינו ושמה אותו בתוך היאור, אומרת הגמרא, עמד אביה וטפח לה על ראשה. צ'טה לפליק בראש. אמר לה, ביתי, איכה נבואתך? מותר לתת סתירה לנביא? מותר לתת סתירה לנביא, מה אתה נתן לסתירה? מה, היא אמרה נבואה, מה שהביאה מהבית? זה נבואה, יש לך טענות, תפנה לה, זה שנתן לה את הנבואה, נתן לה סתירה. אמר, איפה הנבואה שלך? אומרת התורה, ותצצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. עמדה שם לראות מה יהיה בסוף נבואתה, אני רוצה לראות איך זה מתקיים. רבותיי, אמא שלו עושה לו חופת חתנים, למה? התייאשה ממנו, אני לא אראה את החופה. אבא שלו נותן לה סתירה, אומרת, איפה הנבואה שלך? יש לך מצב יותר חושך מזה? יש לך חושך יותר גדול מזה? מה החושך? האבא לא מאמין לה. האמא עושה חופת חתנים, הילד נגמר, כל האור הגדול הולך ליאור, יעבור שם מצרי, יעשה שחייה, ייתן מכה לתיבה, יהפוך אותו במים, אין מוישה רבינו. איפה הנבואה שלך? רבותיי, מה קרה? בתיה בת פרעה באה באותו רגע שההורים של מוישה רבנו התייאשו במקום של היוש הכי גדול. אמרם גדול הדור היה נותן מכה לבת שלו על הראש. האמא עושה חופת חתנים, אני לא אראה אותך יותר, מי יודע מה יהיה. באה בתיה בת פרעה ותקם בעוד לילה, זאת שבאה בלילה להתגייר. היא אומרת, ריבונו של עולם, שזורקים ילדים למים, שהולכים ומשפילים את עם ישראל, עכשיו אני רוצה להתגייר. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו את רוצה להתגייר? אני אתן לך את האור הכי גדול. אתן לך את מוישה רבינו, את תצילי את נותן התורה. עד שלא התייאש מדבקות בקדוש ברוך הוא, אותם הורים שהתייאשו, את תוציא אותם ותגדלי אותם. לכן היא זכתה לכל האור הגדול שמופיע אצל בתיה. הפכה להיות ביתו של הקדוש ברוך הוא. את קח את מוישה רבינו שיהיה לך לבן, את ביתו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי,
הדברים הם נפלאים ביותר. נביא לזה עוד ראיה אחת לפני שנסיים. הוא מביא את מה שהגמרא מביאה, אחרי קמצא בר קמצא בגמרא בגיטין. נירון קיסר נשלח על ידי הקיסר ברומא ללכת להחריב את בית המקדש. מה הוא עשה? הביאו עגל לקיסר, הוא לא קיבל, שלחו, מת, הכל בסדר. שלח את נירון קיסר. נירון קיסר מגיע קרוב לירושלים, מה הוא עושה? זורק חיצים, זורק לצד מערב, חוזר, עושה דרום ירושלים, הלך לכל כיוון, יפה. מהשמיים מרים לו, הולכים להחריב את בית המקדש, יפה. פגש תינוק אחד, מראה בגיטין, פגש תינוק אחד, אמר לו, פסוק לי פסוקך, תגיד לי בבקשה פסוק, מה אמר לו? ונתתי נקמתי באדום, ביד עם ישראל. מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה אומר הילד? הקדוש ברוך הוא ייתן נקמה באדום, על ידי עם ישראל. אמר הקיסר, הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את ביתו, ורוצה לקנח את ידיו בי, ברח משם, ומה עשה? התגייר. למה הוא התגייר? הקדוש ברוך הוא מראה לו שכל החיצים הולכים על ירושלים, למה אתה מתגייר? מה התשובה? אמר, אני ככה? זה מה שהקדוש ברוך הוא יעניש את אדום? אני רוצה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא הזה. אני רוצה להיות דבוק באמת הזאת. אני רוצה להידבק באומה הזאת. מה קרה כתוצאה מזה שהוא התגייר? אתה יודע מי הילד שלו? רבי מאיר בעל הנס. מי זה רבי מאיר בעל הנס? כל פעם שיהודי בצרה, מה הוא אומר? אלוקד רבי מאיר ענני. הגמרא שם מספרת, בעבוד אזורי, מספרת הגמרא, שאחות של אשתו ברוריה נתפסה לבית זנות. מה עשה? הלך, הביא לה שומר, חבילה של כסף, אמר, תשחרר אותה. אמר, מה אני אעשה? יבואו פה ביקורת. אמר, תשחד אותה. אמר, מה תשחד אותה? כמה? שנה, עוד פעם ועוד פעם. כמה אפשר לשחד? כמה? בסוף תופסים אותך. אמר, זה לא צוללת. זה... כמה אתה יכול לשחד? נו, נגמר. בקיצור, שחרר. אמר, יגמר לך כסף? הוא אומר, תגיד, אלוקא דמאיר ענני. מי אמר לך שזה עובד? כשיגמר הכסף, אתה לא תהיה פה. יתלו אותי על העץ, מה קרה לך? אתה אומר, בוא תנסה. היה שם אמסטפים, רוטוויילרים, כל הדוברמנים, כל החבירה הזאת. הוא אמר, בוא, אלה עובדים או שזה מקושפים? הוא אומר, לא, זה עובד. אומר, בוא, תזרוק עליהם ונקפצו. או, רצו אחריו כולם. איך שהגיע, אמר, אלוקא דמאיר ענני. וואו, כולה כלבים, לקחו רוורס, ויבור השם, נפלא. אמר, אתה רואה, זה עובד. יאללה, בסדר, הביא לו אותה ושחרר אותה. אומר, תגמר, בסוף תפסו אותו. תעלו אותו, ומה קרה? כל פעם ששמו אותו על חבל התליה, טק נקרא החבל, טק, טק נקרא החבל. אמרו לו, מה הסיפור? הוא אומר, אני אומר אלוקא דמאיר ענני. וככה, אומר הבן יהוידע, אומרים הבן איש חי, אתה רוצה להינצל בשעת צרה, מה אתה אומר? אלוקא דמאיר ענני. מאיפה נולד המאיר הזה? המאיר הזה נולד מתי שיגוי בשם נירון קיסר, דבק בקדוש ברוך הוא מתי? כשהכל היה חושך. אחד שדבק בקדוש ברוך הוא שהכל חושך, יוצא לו נכד שמה? מאיר ענני, הוא מאיר את כל העולם. יבת שדבקה בקדוש ברוך הוא כשהכל חושך, מה היא זוכה? יוצא נא מוישה רבינו, ותרא אותו כי טוב הוא, מוישה רבינו פניו כפניו של שמש. רבותיי, מה זה נוגע אלינו כל השיחה הנפלאה הזאת? רבותיי, לכל אחד מאיתנו יש ימים של אור ויש ימים של חושך. מאוד קל לדבוק בקדוש ברוך הוא בימים של אור, מאוד קל. ברוך השם, איך כותב החזון איש? אנשים שזמרת הביטחון על שפתותיהם. זמרי ביטחון. פרנסה בסדר, אישה בסדר, ילדים בסדר. הכל ברוך השם הולך כמו שעון שוויצרי. ברוך השם, אשתו נפקדת, ברוך השם, כל שנה, וילדים בריאים, ברוך השם. מתחנכים בתלמודי תורה הכי טובים, בישיבות הכי טובות, בישיבות הגדולות הכי טובות. ברגע שיוצאים לשידוחים אחרי 24 שעות הם מרוסים, כל אחד נותן להם דירה, ברוך השם. ברוך השם, הכל בומבוניירה, הוא בריא, ברוך השם, הכל בסדר גמור. מזכורת טובה, אשתו, הכל בסדר. מה יכול להיות טוב, ברוך השם? יש נפלא, גן עדן בעולם הזה. מה הוא תמיד אומר? ברוך השם. ברוך השם. ברוך השם. למה? הכל ברוך השם. אומר החזון איש, יש הרבה אנשים שברוך השם, עד מתי? עד שמתחיל בעיות. שמתחיל בעיות, פתאום אתה מתברך שברוך השם הזה, כן. שהכל הלך טוב, איך קורא לזה החזון איש? זמרת הביטחון על שפתותיו. מה הוא? יש לו חנות, ברוך השם, רשת של חנויות, ברוך השם, מוכר כל שנה ב-100 מיליון שקל, ברוך השם, והוא מומחה, וכל אחד שבא אליו פנים פעולות, מה קרה? הוא אומר, עזוב, קשיים פרנסה, עזוב אותך פרנסה, מה קרה? תפתח באחד? ואל תבחד. זהו. הוא זמר הביטחון, יש לו בכיס, יש לו כאלה אלימינציה עם ערבות, מה שנקרא, מי הוא דפק אותם בשנה רבה, אסף מהרצפה, עשה אלימינציה, כל אחד שאומר, קח את זה,
תדיק נר לרמר בעל הנס, אתה תראה, פרנסה תזרום, חבל על הזמן. הבנקים ירוצו אחריך. כך תכניס, נפלא ביותר. עד מתי, אומר החזון איש? עד ששמו ממול החנות שלו, סופר, שמו שלט, כאן ייבנה סניף של רמי לוי בקרוב. ברוך השם? פתאום בבת אחת נמחק לו החיוך מהפנים. בבת אחת. שאלת מישהו, מה קרה לך, אדום משה? פה ממול, רמי לוי, לא מסע, פה ממול. לא להאמין, פה ממול. מה קרה? אומר לו, תשמע, יש לי פתק עם ערבה. שים בכיס, תדליק נר לרבי שמעון בר יוחאי. תראה את כל הישועות. אומר החזון איש, זה זמרי ביטחון. מתי עם הקדוש ברוך הוא? מתי? שהכל הולך כמו שצריך. הכל הולך כמו שצריך, הקדוש ברוך הוא. אבא, בוא נראה אותך ואתה קם בעוד לילה. כשיש לך חושך, מתי שחשוך לך ולא הולך לך. והילדים לא הולכים בקו שלך, והפרנסה לא הולכת, והבריאות הולכת, ואתה לא בריא, ואשתך לא בריאה. שום דבר לא הולך. כאן החוכמה לדבוק בקדוש ברוך הוא. ואתה קם בעוד לילה, אם כאן אתה דבק בקדוש ברוך הוא שהכל חושך מסביב, למה תזכה? אומר הקדוש ברוך הוא, כך אתה תעשה, אתה תזכה לרמיר בעל הנס, אתה תזכה שיעיר לך, אתה תזכה לניסים. רבותיי, מובא בשם החופץ חיים, אני לא ראיתי בחופץ חיים, אבל כולם מביאים את זה בשמו. פרשת שבוע שעבר, מה כתוב? אומר שלמה המלך, אומר דוד המלך, אומר לשלמה בנו, ולבני ברזילי הגלעדי, תעשה חסד, והיו באוכלי שולחניך, כי כן קרבו אליי בבורחים מפני השלום אחיך. מה זה? מה זה קרבו אליי? מה זה קרבו אליי? קרבוני עליהם, מה זה קרבו אליי? אני מובא בשם אחידו במקום אחד, במקום אחד ראיתי חופץ חיים, אמר להם, תדעו לכם, באותו רגע שאני ירדתי את המלוכה שלי, הסתובבתי עם המקל, כולם הלכו אחרי אבשלום. באו בני ברזילי הגלעדי, לא אמרו לו, בוא אדוני המלך, בוא ניתן לך, אתה לבד מסתובב, בוא כנס אתנו, תאכל משהו. הם באו ואמרו לו, אדוני המלך, לכבוד הוא לנו, שאנחנו דבוקים בך. למה? כי כן קרבו אליי, הם התקרבו אליי, לא קרבוני עליהם. הם אמרו לו, אדוני המלך, אתה מלך בשבילנו, לכבוד הוא לעונג לנו שתהיה אצלנו. אומר דוד המלך לשלמה, כך תעשה לבני ברזילי הגלעדי, תן להם ויהיו מאכלי שולחניך, תן להם את ההרגשה כמה הם חשובים אצלך שאתה מזמין אותם. רבותיי, לדבוק בקדוש ברוך הוא כשהכל הולך, זה לא חוכמה. החוכמה היא לבדוק בקדוש ברוך הוא מתי? בבורכך מפני אבשלום. תתקרב לקדוש ברוך הוא כשקשה לך, כשהולך לך קשה ויש לך קשיים, שם תדבוק בקדוש ברוך הוא. והיה מאוכלי שולחניך, בסוף אתה תאכל מהשולחן של הקדוש ברוך הוא. אתה תזכה לרמיר בעל הנס, אתה תזכה שמוישה רבינו יגדל על הברכיים שלך. נדבק בקדוש ברוך הוא בכל עת ובכל שעה, ונזכה כמצאת חיים, מארץ מצרים, ערינו נפלאות, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום.